עכשיו להמשיך לשמוע, חייבים לשמוע. לא שומעים אותי שם. אז עקיבא, תודה רבה לך. תודה רבה על הפרזנטציה, מרתקת, היה לי מעניין לשמוע. תודה על כל הברכות והאיחולים, תודה לכולם שכאן. אני לא יכולה שלא לפתוח ולהגיד כמה מילות תודה, אני לא רוצה לסכם את הקריירה, כי כשיזמו את האירוע הזה, אמרתי, רגע, אני לא יוצאת לגמלאות, אני לא מתה, אז מה הסיבה פה לאירוע הזה? וקשה לי עם עצם הרעיון שעושים איזה אירוע כזה גדול לכבודי, אז אני עדיפה לחשוב על זה במונחים, שזה באמת, שזה בעצם לא, אני התירוץ, התירוץ לחגוג 30 שנה של מחקר פמיניסטי בישראל, ומבחינתי זה האירוע היום. אני באמת רק האמתלה מן הקולב שעליו הלבישו את האירוע הזה. אבל בעצם זו חגיגה של כולנו על נושא של מחקר פמיניסטי בתקשורת. אני לא יכולה שלא להתחיל ולהגיד כמה מילים רק של תודה ספציפית לאלה שיזמו וארגנו את האירוע, ותרשו לי לנקוב בשמות. אני רוצה במיוחד להודות לחבורת הדוקטורנטיות והדוקטורנט שלי והיוזמים, אלה שהיו פעילים במיוחד בארגון האירוע, עמית קמה ממכללת עמק ישראל, אורנה טורין ממכללת גורדון, הגר לב ממכללת ספיר, איפה הגר? עינת לחובר ממכללת ספיר, איפה עינת? אריאל פרידמן ממכללת אורנים, סיגל ברק ברנדס מהמכלל למנהל. אני חושבת שלא שכחתי, יש עוד מילים על כל הדוקטורנטים האחרות, ועקיבא, אמנם אתה מומחה למחקר כמותי, אבל טעית במספר הדוקטורנטים והדוקטורנטיות, יש הרבה יותר. ואגב, רק להגיד לך... לא, יש עוד, אבל יותר מוכן לדבר. ורק להגיד לך שהנקמה עוד תבוא, אתה יוצא לגמלאות, או תהיה לי הזדמנות גם כן להכין לך משהו כזה, או תקבל הכל חזרה. זו הייתה החבורה של הגרעין מתוך הדוקטורנטים, לפי מיטב ידיעתי, שהיו מעורבים בארגון הזה. ועצם הסולידריות והעבודה המשותפת, מבחינתי, זו החוויה הגדולה ביותר. הם נתמכו על ידי חבורה של שותפות צעירות נוספות שיש לי, שהן לא היו דוקטורנטיות שלי, אבל שותפות למחקר, לימור שיפמן מהאוניברסיטה העברית, לימור, איפה את? ונלי אליאס, שעוד לא ראיתי אותה, מבן גוריון. שצריכה להגיע, היא בטח תגיע עוד מעט. פרופסור חנה הרצוג, פה מהחוג לסוציולוגיה ולימודי מגדר באוניברסיטת תל אביב. וכמובן, תודה מיוחדת לנורית גוטמן, ראש החוג, לתקשורת וראש מכון הרצוג, ולסיגל תלמור שעסקה בכל האדמיניסטרציה, ועוד נוסף לכל גם מצלמת בזמן האירוע, אז בכלל רבת פעלים. אז תודה לכולם, וכמובן תודה לכולכם, לכל מי שבא, יש פה חברות וידידים וידידות, ותיקות וותיקים, ומשפחה. אני חייבת לציין, יש פה את ג'סיקה, ואני חושבת שג'סיקה ואורנת היו שותפות לתחילת העשייה הפמיניסטית שלי בימים באמת רחוקים, כשרק ילדתי את ערגה, ראיתם את שני הבנים, אבל יש גם בת ערגה, ואני חושבת שעם הלידה שלה ועבודה משותפת של ג'סיקה ואורנת ואני במכון לחקר תקשורת ומשפחה, לפני הרבה מאוד שנים בחיפה, התפתחה המודעות הפמיניסטית שלי בצורה יותר משמעותית. אז יש פה באמת היסטוריה אדירה, ואמא שלי כאן, ואחותי, ואיסי, ופיטר, ו... ומיותר להגיד שהעבודה הפמיניסטית, המודעות הפמיניסטית באה מהבית, היא באה מסיפורים על סבתות, שתי סבתות חזקות ועצמאיות שהחזיקו משפחה והתמודדו עם קשיים והתגברו עוד לפני שידעו את המילה פמיניזם והיו רול מודל בשבילי, ואימא שלי עצמה שהאמינה שכל מה שאני רוצה לעשות אני יכולה לעשות ולעולם לא היה ספק ולא היה מגבלה, ופיטר שבלעדיו שום דבר לא יכולה להיות, בגלל שזו עבודה, כל מי שיודע, עבודה כזאת היא רק עבודה משפחתית, זאת אומרת אי אפשר לעשות את זה לבד, אי אפשר להיות משפחה עם שלושה ילדים ולעשות מה שעושים ולהגיע למה שמגיעים בלי שזו עבודה משותפת. אז טוב, אני כבר לא התכוונתי ואני כבר מסכמת קריירה. אני יודעת שבאתם לשמוע דברים, אז אני אנסה בכל זאת לעשות משהו טיפה יותר אקדמי. באמת כשחשבתי על מה אני אדבר היום, אז חשבתי שהנכון ביותר יהיה באמת לחבר את שני תחומי המחקר שלי. כמו שעקיבא אמר, מי שמכיר אותי יודע שידע שנים שאני עוסקת גם בחקר תקשורת וילדים וגם בחקר מגדר, ובמידה רבה זה היו שני עולמות נפרדים, והרבה אנשים שהכירו אותי בתחום האחד לא הכירו אותי בתחום השני, והופתעו פתאום לגלל, מה, את גם עוסקת במחקר על תקשורת וילדים, והפוך. כי שני העולמות האלה ככה די החזקתי אותם בנפרד, ולא כך הבנתי גם את הקשר ביניהם, אני מודה ומתוודה שבעצמי חשבתי, אוקיי, יש לי שני תחומי מחקר, ובסדר.
נקווה שבבוא היום עם הקידום יכירו בזה שיש לי שני תחומי מחקר ואני לא מתמקדת רק באחד. וזה לקח לי הרבה זמן להגיע להערה בעצמי שבעצם שני התחומים הם קשורים ושבעצם גם ילדים יש להם מגדר, זה נשמע היום מביא לי להגיד את זה, אבל זה לקח לי הרבה מאוד זמן לקלוט את התפקיד של התקשורת בהבניה המגדרית של ילדות. וכשנדלקה לי המנורה הזאת, פתאום הדברים התחילו להתחבר לי, ופתאום גיליתי, רגע, רגע, שני התחומים באמת יכולים להתנקז זה לתוך זה, ולהזין זה את זה, וליצור משהו משותף. אבל אז, כשאני מסתכלת על שני תחומי המחקר, אז ילדים ותקשורת, המחקרים הקלאסיים של ילדים ותקשורת, לפחות בתקופה שבה אני צמחתי, היו נטועים עמוק בתוך פסיכולוגיה התפתחותית, עם כל מה שכרוך בתחום המחקר הזה, בתחומי מחקר בריאות, זאת אומרת, הרבה מאוד מחקרים ילדים ותקשורת מופיעים בכתבי עת כמו פדיאטריקס, או youth health, זאת אומרת, ממש בכתבי עת מדיקליים, רפואיים למהדרין, מחקרי השפעות ישירות של תקשורת, זאת אומרת, מסורת מחקרית פוזיטיביסטית, אמפירית, מאוד כמותית, מאוד עם תפיסה של מדע מאוד מסוימת. לעומת זה, התיאוריה הפמיניסטית כמובן מעוגנת, אגב, אני מסתירה לכם, איך רואים? אוקיי. תיאוריה פמיניסטית מעוגנת בסוג אחר לחלוטין של חשיבה בלימודי תרבות ומגדר וגזע, מיניות, בחשיבה של כלכלה פוליטית, בביקורתיות, זאת אומרת, תיאוריות לחלוטין אחרות. ואז כשמנסים לערבב, זאת אומרת, כשאני בעמדה שאני מנסה לערבב, כאילו, למהול את הילדים ותקשורת עם חשיבה פמיניסטית, ולשאול, אז אוקיי, אז מה יוצא לנו מזה? אז קודם כל יוצא בלגן אחד גדול עבורי באופן אישי, כי התרכובת הזאת היא מאוד מסובכת, היא לא מסתדרת טוב. אבל מה שבעצם יוצא יותר זה אתגרים מאוד מרתקים, ועל האתגרים האלה אני רוצה טיפה לדבר, על האתגרים ועל כמה, לשתף אתכם בשני קייסים של עשייה שאני הייתי מעורבת בה בשנים האחרונות. אז קודם כל, מכיוון שאלה שתי מסורות מחקר שונות, הנחות היסוד שלהם, התיאוריות שלהם, השפה שהם משתמשים, היא שונה לחלוטין. אנחנו מדברים על רוב האנשים שנמצאים פה בקהל, שבאים מרקע אקדמי, בוודאי מכירים את הדיון על שתי תפיסות מחקר של מה זה מדע בכלל, מה זה מדע, מה המטרה של ידע, מה המטרה של מחקר, איך עושים מחקר, מה זה בכלל ידע לגיטימי. שונות לחלוטין ההנחות הללו במחקר שהוא מחקר פוזיטיביסטי, כמותי, במסורת תיאורטית ארוכת ימים מסוימת, לעומת מחקרים ביקורתיים שבהם ההיבט של הסובייקט מקבל ממד לחלוטין אחר, שידע נתפס כמשהו אחר לחלוטין, מה לגיטימי כידע, כלומר יש פה שתי תפיסות לחלוטין שונות עם שפה שונה, אז זה מאתגר, לנסות לערבב אותם ביחד, זה אתגר מאוד מעניין, האם אפשר בכלל לערבב אותם ביחד, האם אפשר גם מצד אחד להאמין שהעולם, שמחקר צריך להיות אובייקטיבי ואי אפשר לערבב בו את החוקר כסובייקט, ומצד שני להיות חוקרת שמערבבת את החוקר כסובייקט, האם אפשר לערבב את זה? או האם זה או זה או זה, תבחרי עמדה ואו שאת כזאת או שאת כזאת, אי אפשר לערבב את הדברים, יש פה סוגיות נורא מורכבות. כמובן שיטות המחקר, אנחנו מכירים את הדיון על שיטות מחקר כמותיות ואיכותניות, האם אפשר לגשר ביניהם, האם מחקר כמותי יכול להיות מקדים לאיכותני, או הפוך, מחקר איכותני מקדים לכמותי, האם שניהם שווים, האם אי אפשר לגשר ביניהם, וכן הלאה וכן הלאה, הדילמות המוכרות לנו, ומתוך זה גם נובעים דברים מאוד ברורים, שערוצי הדיון והפרסום הם מאוד שונים. זאת אומרת, אי אפשר לפרסם מחקר כמותי בכתב עת איכותני, אי אפשר לפרסם איכותני בכתב עת כמותי, הכנסים הם שונים, השפה של קבוצות הדיון היא שונה, ומה קורה אם עושים מחקר שיש בו גם כמותי וגם איכותני, איפה מפרסמים את זה? אין במה כזאת. בקיצור, מצאתי עצמי מאוד מסובכת עם העבודה המחקרית שלי, ולשחק משחקים שונים, כובעים שונים, בהתאם לקהל היעד. זו הייתה אחת הסיבות, אגב, שבאמת כשעקיבא הזכיר שהקמתי את כתב העת, זו הייתה אחת הסיבות שהקמתי את כתב העת. כי הלכנו, פיטר ואני, בשבתון בפולסבו ליד סיאטל וושינגטון לפני הרבה שנים, ודיברנו, ואני אמרתי, אני נורא מתוסכלת, אני לא יודעת איפה לפרסם, אני עושה דברים שבהם גם כמותי וגם איכותני, אף אחד לא רוצה את זה. זאת אומרת, או שתכתבי כמותי או שתכתבי איכותני, אבל מה זה הערבוב הזה? אז פתאום אמרתי, טוב, אז תערכי כתב עת, שיהיה מקום לפרסם דברים כאלה. רעיון, אין מקום, תצרי אותו. וזו דוגמה מצוינת למה שאני מתכוונת של עבודה פמיניסטית משותפת. זאת אומרת, לא העניין של הבעל התומך שנמצא בבית ומבשל בזמן שאני כותבת מחקרים, אלא החשיבה האינטלקטואלית שהיא נוצרת יחד. ואז אמרתי, אוקיי, רעיון, וככה נולד כתב העת הזה. והכתב העת באמת, למי שמכיר אותו, ומי שלא מכיר, זה רגע של פרסומת. כדאי להכיר, הוא נותן במה לכל סוגי העבודה במחקרי תקשורת וילדים, החל מהכמותי ביותר, פסיכולוגי, התפתחותי, רפואי, ועד לביקורתי, לנאו-מרקסיסטי, לפמיניסטי, לאיכותני, וכן הלאה וכן הלאה. במה לכל מי שרוצה לעסוק, כדי שתהיה לנו זירה אחת משותפת שבה אפשר לדבר, שבה אפשר לשתף פעולה. אני אתן לכם רק דוגמה אחת, שלמשל מחקרים, נושא מאוד חם היום בחקר תקשורת וילדים, זה נושא שהוא מאוד, אומרת, כבד בחשיבה האמריקאית, ונורית בוודאי תעיד על זה, זה הקשר בין תקשורת ובין עודף משקל.
הנושא של אוביסיטי, עודף משקל בארצות הברית, זו סוגיה ברמה של מגיפה חברתית ורפואית קשה מאוד, נושא בר, לא ניכנס אליו כרגע, ויש הרבה מאוד מחקר כמותי על קורלציות בין צפייה בטלוויזיה ובין עודף משקל, בין פרסומות ועודף, הרבה מאוד מחקר בתחום הזה, אבל יש גם עולם שלם של מחקר פמיניסטי על הקשר בין חשיפה לתקשורת ודימוי גוף. עכשיו, אלה שחוקרים אוביסיטי וקוראים את כתבי העת שלהם בכתבי העת הרפואיים, לא שמעו עליהם מושג בכלל, שיש עולם, זה כמו הרי פוטר, אף אחד לא יודע שיש עולם הרי פוטר מתחת לאדמה. זאת אומרת, יש עולם אדיר כזה של מחקר על דימוי גוף בתחום הפמיניסטי, שחוקרים של אוביסיטי בכתבי העת הכמותיים לא שמעו עליו. וגם הפוך, לתדמתי, אני קוראת מחקר פמיניסטי, לא שמעו בכלל שיש מחקרים שמראים קורלציות, או מדברים על היפותזות שאולי דימוי הגוף יוביל ל... אבל יש מחקרים שמראים לנו שזה קיים בפועל. עוד אין הידברות בין שני הצדדים האלה, שזה בעיניי דוגמה פשוט זועקת לשמיים, והתקווה שלי הייתה, הרצון שלי היה שכתב העת באמת יחבר את שניהם, אז זו דוגמה ככה אחת לעניין הזה. אז האם זה שווה את המאמץ? אני חושבת שכבר דוגמה אחת למה זה שווה את המאמץ לעשות את השילוב הזה. אבל אני רוצה לשתף אתכם קצת ספציפית, למה מה שווה המאמץ לקחת את הקשיים של גישור בין עולם חשיבה מסוג אחד עם העולם החשיבה הפמיניסטית, ובעצם המרכז של הפרזנטציה שלי, של התרומה של חשיבה פמיניסטית לחקר ילדות. ואני רוצה להתחיל בכך שבעצם מה שהחשיבה הפמיניסטית אפשרה לי לעשות, ומאפשרת לא רק לי, כמובן לרבים אחרים, זה לקחת את כלי החשיבה והניתוח הפמיניסטי, ניתוח התפיסה וההבניה המגדרית של עולם הילדות, העובדה שילדים היום חיים בעולמות שונים, בנים ובנות חיים בעולמות שונים מבחינת התכנים שהם חשופים אליהם, מבחינת הצצועים שהם משחקים איתם, אני כבר לא מדברת רק על מבחינת הלבוש שהם לובשים, מבחינת משחקים שהם משחקים באופן חופשי, עולם הדמיון שלהם, כל הורה וסבא וסבתא וכל מי שקרוב לילדים רואה את זה לילדים, הם גדלים בעולמות שונים לחלוטין. והשאלה כמובן שאנחנו שואלים איך הגדילה הזאת בעולמות שונים מכינה אותם לעולם משותף, לעולם שבו צריך לחיות ביחד, בעולם שבו צריך ליצור ביחד, בעולם שבו צריך שיתוף פעולה. ואם אנחנו מסתכלים על הסגרגציה הזאת, את הדס ועמוס אחותי וגיסי, זוכרים שצילמתי בטוי זרס את שתי התמונות האלה, הם הלכו לחפש את צעצוע לנכד, ואמרתי, רגע, אני חייבת לצלם, אני אצטרך את זה לאחת המצגות ביום מן הימים, והנה המצגת שאני צריכה את זה. כמובן המדורים של המדפים של הבנים שכולם בכחול ומטליק של הדמויות האקשן וכו', והמדורים של הבנות שכולם בוורוד, וחס וחלילה תעברו מאגף אחד לאגף שני, עם הילד הלא נכון, יהיה מישהו שיגיד לך, רגע, האגף של הבנים זה שם, או האגף של הבנות זה שם, שלא תסתובבו עם הילד הלא נכון בעיר הלא נכונה, כן? זאת אומרת, יש סגרגציה מאוד ברורה בעולם הצצועים בין ילדים וילדות. עולם התוכן, אנחנו יודעים באופן מאוד סטריאוטיפי שעדיין מה שמוכר לנו שהבנים נמשכים מגיל מאוד צעיר, נמשכים או מתוכבטים להיות נמשכים, אנחנו לא ניכנס לדיון הזה כרגע, לעולם של אקשן וספורט ואדוונצ'ר והז'אנרים שלהם, עם עבודת המצלמה היא אחרת, עבודת הקול היא אחרת, הצורה היא אחרת. בגיל מאוד צעיר מחקרים מראים לנו שילדים לשנתיים מזהים כבר פרסומת שמיועדת לבת ולבן, והם יימשכו אחרת לתת לתשומת לב לצעצוע שבפרסומת של בת, שהוא בוורוד ובכזה בפסטלים ובכזה עדשה רכה כזאת ומוזיקה כזאת רומנית ונעימה ופרפרים מפרפרים וכו' וכו', והבנים לא, הם מאבדים את תשומת הלב, זה לא מעניין אותם, זה ברור להם שזה לא בשבילם כבר בגיל שנתיים, שנתיים וחצי. לעומת הבנות שמתחילים לראות את האקשן ואת הרעשים ואת הפיצוצים ואת המכוניות שעולות ויורדות, הן יודעות שזה לא בשבילם ומאבדות תשומת לב מגיל מאוד צעיר. השימושי מדיה שונים, אנחנו יודעים למשל היום מחקרים מראים שגם בנים וגם בנות, כולל עד גיל ההתבגרות, מספר השעות או המשך הזמן שהם מקדישים לטכנולוגיות חדשות כמו אינטרנט כמובן וטלפונים סלולריים וסושיאל מדיה וכו', די דומה, זאת אומרת הפער, הדיוויד, הפער של כמות הזמן שמוקדשת, הוא כבר די קטן, הוא הצטמצם, בנים ובנות מקדישים זמן מאוד דומה לכל אמצעי הטכנולוגיה האלה. אבל כשבודקים למה הם משתמשים בהם מגלים פער ענק. לא פער להבדלים, פשוט בנים ובנות משתמשים בטכנולוגיות באופן שונה, למטרות שונות, לצרכים שונים, לסיפוקים שונים, עולם שונה לחלוטין, למרות שמספר השעות יכול להיות מאוד דומה. אנחנו יודעים שהשוק שכמו, שמשווק להם, בין אם זה בפרסמות, בין אם זה בצעצועים, מאוד מאוד עושה הפרדה בינו לבנות, כמו שהתחלנו לומר, כמובן כל הנושאים האלה הם נושאים כל אחד להרצאה שלמה, ויש לנו מעט מאוד זמן. תעשיית התקשורת לילדים חיה עם תפיסות
מרתקות מצד אחד, מדכאות מצד שני. לדוגמה, יש מנטרה בעולם התעשייה לתקשורת לילדים, שעל פיה מתנהל העולם הזה כבר שנים, וזה אני יכולה להעיד ממחקר שתכף מדבר עליו, שבנים, בנות יצפו בטלוויזיה בכל דבר, גם בתוכניות לבנים וגם בתוכניות לבנות. בנים לא יצפו בתוכניות לבנות. כלומר, אם אתה רוצה להרוויח כסף, אני אומרת אתה, כי זה יהיה מי שבדרך כלל מכוון את המדיניות ההפקה, זה יהיה אתה. אם אתה רוצה לבנות על רווח גדול, על רייטינג גבוה, תייצר תוכניות שמיועדות לבנים. כי הסיכוי שבנות יצפו בהם בלית ברירה הוא גבוה. כן, הרבה תוכניות שמיועדות לבנות, חוץ מהדברים מאוד סטריאוטיפיים. אז הבנות יצפו במה שהבנים צופים, אבל הבנים לא יצפו במה שהבנות צופות. זאת הנחת היסוד. יש עכשיו הרבה מאוד עדויות על תוכניות שניסו לשבור את זה והצליחו בצורה מסחררת. כמו למשל, למי שמכיר מילדים צעירים, דורה אקספלורה, שיש בה דמות בת, בת לטינית ובת אקטיביסטית ובת ככה סקרנית ויצירתית, שובר מאוד סטריאוטיפים, ובנים צופים בה לא פחות מה שבנות בגיל הצעיר, עד שזה מגיע לקטע של המרצ'נדייז, של הצעצועים. כי זה לא רק הבנים והבנות, זה האם סבא יקנה לנכד שלו תיק תרמיל גב שמצוירת עליו דורה, או טישרט עם דורה, כל הסיכוי שלו. ואז מה שקורה זה שהעולם הצעצועים וכל המוצרים הנלווים עובר סגרגציה, גם אם התוכנית במקור בכלל לא הייתה כזאת. אז גיטו, יש פה עולם שלם של הנחות יסוד של שוק ואיך השוק מתפקד, ושל התעשייה כמובן. ובתחום המחקר זה גם מרתק לראות שבסך הכל רוב החוקרים שחוקרים תקשורת וילדים זה חוקרות. עשיתי ספירה לקראת ההרצאה הזאת גם של החברים באגודה לתקשורת סקס, יש דיוויזיה של מחקרי תקשורת וילדים, בערך רבע מהחוקרים, חוקרות, רבע מחוקרים וחוקרות זה חוקרים, הרוב המכריע זה חוקרות. אני ספרתי אחוזים של אנשים ששולחים כתבי עת לכתב עת שלי, זה הרוב חוקרות, בכנסים זה הרוב חוקרות, זאת אומרת זה כעדיין תחום של ילדים בתקשורת, מוגדר בתחום הספירה הפרטית, בתחום המסורתי של גידול ילדים, חינוך וכו' וכו', והוא יותר תחום מחקר של נשים. כלומר, גם בתחום המחקר, גם בקרב החוקרים והחוקרות, זה תחום שנחשב לפריפריאלי, אם תרצו, לעוסק בילדים, ולכן תחום נשי, ולכן גם פחות חשוב. בזמן שהקריירה האקדמית שלי פה בארץ התפתחה, היה מאוד קשה להעלות את העניין שתקשורת וילדים זה נושא חשוב, כמו פוליטיקה. זאת אומרת, בארץ אצלנו מאוד בולט, כמובן, העיסוק בתקשורת ופוליטיקה. תקשורת וחדשות, תקשורת והסכסוך, כמובן, כמו בכל הדיון הפוליטי שיש לנו, זאת אומרת שעד שלא נפתור את הסכסוך, לא יהיה זמן לשאלות חברתיות. כן, מה זה? כן, ברור, ברור, זה הפן השני. אז זה שווה את המאמץ בגלל העניין, היכולת להסביר את ההבדלים בעולם הזה של בנים ובנות. זה גם שווה כמובן את המאמץ מבחינתי בתרומה התיאורטית. אז כל הנושא של הבניית ילדות, התפיסה שלנו שילדות הוא לא דבר ביולוגי, שהוא בעצם קונסטרקציה, במובן רב נובעת מהיכולת שלנו לחשוב על מגדר, על מין כדבר שהוא קונסטרקציה. זאת אומרת, העובדה שאנחנו יכולים, הרעיון לקחת משהו שהוא ביולוגי, כמו המין שלנו, ולהגיד, רגע, אמנם אנחנו עם איברי מין וזה ביולוגי, ולא ניתן לשינוי, או ניתן לשינוי, במקרים בודדים, ניתן לשינוי, אבל מעטים משנים אותו, בגדול הוא נתון, אבל המשמעות שלו היא הבניה חברתית, לקחת את הרעיון הזה להיבט ביולוגי אחר, וזה ההיבט של גיל. נגיד, גם גיל זה נתון ביולוגי, זאת אומרת, זה שתינוק נולד והוא אפס, ואחרי זה הוא שנה ושנתיים, זה נתון. אבל המשמעות של להיות בן שנה, או להיות בן חמש, או להיות בן עשר, זה דבר חברתי. זאת אומרת, הרעיון שגם ילדות, ומה זה ילדות, ואיך אנחנו מתייחסים לילדים, מה הזכויות של ילדים, מה החובות של ילדים, הוא דבר שהוא חברתית. הוא שונה לחלוטין באוכלוסיות שונות. אני לא צריכה להרחיק לכת ולהגיד שבמקום אחד ילדים בני עשר הם טרוריסטים והם חיילים והם שודדים ואונסים וכו', ובמקום אחר ילדים בני עשר הם תינוקות שאנחנו לא נותנים להם לחצות הכביש לבד. שבמקום אחד חוקי בגיל 12, בגיל 18, עד גיל 18 זה עבירה פלילית לקיים יחסי מין, במקום אחר בגיל 10-11 כבר נישאים, בגיל 15 כבר, היא כבר סקנה בשביל להיות זונה. אם היא נמכרה בתאילנד בגיל 8 לעולם הזנות. כלומר, מה זה ילדות ואיזה זכויות וחובות אנחנו מייחסים ומה אנחנו מצפים מילדים, זו הבניה חברתית, זה לא דבר ביולוגי. ובמובן הזה זו תרומה בעיניי של החשיבה הפמיניסטית שניפצה לנו את הרעיון שהמין שלנו, עברי המין שלנו זה דבר נתון ומעליו יש לו משמעות. גם לגיל אין לו משמעות מעליה, זו משמעות שאנחנו מייחסים לו. כמובן החשיבה הפמיניסטית מאתגרת חשיבה בינארית, אנחנו כולנו, כל מי שנמצא פה, אני לא צריכה לחזור על זה, כן, בין גבריות ונשיות ובין פרטי וציבורי ובין רציונל ורגש וכו'.
התרומה של זה לחקר ילדות היא אדירה, בגלל שניפוץ החיץ הבינארי זה בין ילדות ובגרות. כאילו יש דבר מאוד, כאילו יש חשיבה בין, יש מבוגרים ויש ילדים, וזה כאילו שני עולמות נפרדים, והיכולת לטשטש את הגבולות ולהבין את תהליכי ההתפתחות והמעבר ההדדי מאחד לשני, שגם מבוגרים ילדים וגם ילדים מבוגרים, ומה המשמעות של זה, וזה תכונות אנחנו מייחסים לכל הצדדים, היכולת להסתכל על הפרטי והציבורי של עולם הילדות, לשבור את המחיצה של מה זה לימודים, למידה במסגרת פורמלית של בית ספר, לעומת כשאנחנו מדברים בקשר של תקשורת, של למידה מאמצעי תקשורת לעומת בידור מאמצעי תקשורת, שזה לא דברים שהם בינאריים, אלא שמשולבים, של למידה והנאה ובילוי ומשחק וכולי, הם לא בינאריים, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, החשיבה הפמיניסטית שמערערת על בינאריות, תרמה רבות ליכולת לחשוב על עולם הילדות והמשתנים הכי חשובים של עולם הילדות, בצורה שהיא לא בינארית, בצורה שמטשטשת את הגבולות. וכמובן בעיניי, אני, זה אחד המנטרות שאני נוהגת להשתמש בהם, שאחד הדברים הנפלאים בעיניי בחשיבה פמיניסטית זה שזה חשיבה אופטימית. כי אם החשיבה הדטרמיניסטית, חשיבה דטרמיניסטית היא לא אופטימית, זאת אומרת, אם המצב הוא כזה, דברים לא יכולים להשתנות, אבל אם החשיבה הפמיניסטית ששמה את הדגש על חיברות, על nurture ולא על nature, כן? על החברה ועל התפקיד של החברה בהבניה, אז אם הדברים לא טובים, זה אומר שאפשר לשנות אותם על ידי הבניה אחרת, אבל על ידי חיברות מסוג אחר. כלומר, בעיניי זו ראייה אופטימית, כי היא מאפשרת שינוי, מה שחשיבה דטרמיניסטית לא מאפשרת. אז התרומה התיאורטית מאוד גדולה, וכמובן, תרומה מתודולוגית אדירה, שאנחנו הכנסנו לתחום של חקר תקשורת וילדים, מה שלא היה קודם, יכולת של, של חשיבה של מחקרים שהם אינדוקטיביים, שהם בעצם באים מהשטח, שמאפשרים את השמעת הקול של הילדים, שילדים, כל הרעיון של מחקר פמיניסטי, עקרונות מאוד משמעותיים של מחקר פמיניסטי, זה העניין של שיתוף של, לא של נחקרים ונבדקים, אלא של משתתפי מחקר, של מחקר שהוא לא היררכי, ועם ילדים זה אחד הדברים הקלאסיים, כי עם ילדים כמובן אנחנו תופסים את עצמנו כמבוגרים, כחכמים יותר ונבונים יותר ונוסעים יותר ואחראים יותר ואנחנו כאלה, אבל מתוך זה יש לנו גם עמדת כוח אדירה על ילדים, וכחוקרי ילדים אנחנו באים עם מודל האדם הבוגר, השלם, האידיאלי שאליו הילד צריך לחתור, ומעמדת הכוח הזאת אנחנו חוקרים ילדים ובודקים אותם באיזה מידה הם כבר מתקרבים להיות דומים לנו, באיזה מידה הם רחוקים, ועל ידי זה אנחנו מעריכים אותם ואת ההישגים ש... סליחה, שלהם. לעומת התרומה של המחקר הפמיניסטי אני מנסה להכניס שני קורסים, לא סמינר של סמסטר, רק פמיניסטי וסמינר של סמסטר, רק ילדים, את שניהם ביחד וכל זה בחצי שעה. אז בעצם היכולת לקחת מתוך החשיבה הפמיניסטית, הראייה של מחקר שהוא לא היררכי, שהוא מעצים את המשתתפים, אחד הכללים החשובים של מחקר פמיניסטי ביישום שלו גם לילדים, זה שרוצים שהילדים ירוויחו מתהליך המחקר. אני לא רק מנצל את הילדים בזה שאוקיי, הם עכשיו הסובייקטים של המחקר שלי ומזה יהיה לי הדוקטורט שלי או הפרסום שלי שיוביל אותי אחר כך לדרגה הבאה ולכנס הבא ולספר הבא ולמשכורת, אלא שהמחקר שלי יהיה לו גם ערך עבור הילדים, הוא יעצים אותם, הוא יתרום להם, הוא יביא להתפתחות שלהם, שמה שאני עושה עבורי הוא לא רק עבורי, הוא גם עבור הילדים שאני חוקרת. וזה ערך מאוד חשוב שהחשיבה הפמיניסטית תרמה בכל תחום שהוא, כולל כמובן בתחום של ילדים, וכמובן הרחבת תחומי המחקר, מה שאמרנו שנים לגבי מחקר פמיניסטי בתקשורת, לתת לגיטימציה למחקר המרחב הפרטי, אם בתחום חקירה פמיניסטית פתאום לחקור יומנים, זה דבר פתאום בעל ערך, לחקור את הגוף, את המיניות, את תפיסת הדימוי הגוף שלנו, זה בעל ערך, לחקור רומנטיקה זה בעל ערך, זאת אומרת לחקור דברים שנתפסו עד עכשיו כלא נושאי מחקר לגיטימיים, לחקור אותם גם לגבי ילדים. לחקור לגבי ילדים מגיל מאוד מאוד צעיר את התפיסה העצמית שלהם, לחקור את תפיסת הגוף שלהם, לחקור את החלומות הרומנטיים שלהם מגיל מאוד צעיר, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו נשמע דברים בהקשר הזה במשך הפאנלים שיהיו יותר מאוחר. מה שאני רוצה במעט זמן שיש לנו ביחד, לשתף אתכם בשני פרויקטים שהייתי שותפה להם בזמן האחרון. שניהם הם ביטוי לתרומה בעיניי אחת החשובות של המחקר הפמיניסטי לתקשורת וילדים, ובכלל למחקר, אבל לתקשורת וילדים בהקשר שלי כרגע, וזה מחקר שהוא מחקר פעולה, מחקר שהוא יכול להביא לשינוי חברתי, זאת אומרת החשיבות שהמחקר הפמיניסטי מייחס למחקר שגם מביא לשינוי חברתי. זאת אומרת שהוא לא מסתפק בתיאור הקיים, אלא הוא עוסק בתיאור הקיים למען שינויו לעולם טוב יותר. ואז אני רוצה לשתף אתכם בשני דברים, פרויקטים שעסקתי בהם בשנים האחרונות, שאני מאוד גאה בהם, בשביל עצמי, בגלל שיכולתי לעשות דברים שאני מקווה שעושים משהו למען שינוי חברתי.
אז הראשון זה המחקר הזה שאני מנפנפת פה בספר להראות לכם אותו, שזה לא רק כריכה בפזל, יש באמת ספר. אז המחקר הזה, המחקר שבו חקרתי מפיקי טלוויזיה לילדים, הרקע תיאורטי כמובן מתבסס על ידע מצטבר שיש לנו בתחום, אני לא אכנס לעומק, אבל שזה נתון ממחקר גדול שהייתי שותפה לו של 24 מדינות ברחבי העולם על, על דמויות נשים וילדים, סליחה, תכונות זכריות ונקביות, גברים, נשים, ילדים, ילדות, בתוכניות טלוויזיה לילדים ב-24 מדינות בעולם בהיקף מאוד גדול. בסך הכל הנתון פה הוא 68% על כל שני בנים יש בת אחת. יש מחקרים רבים בתחומים שונים, ואגב לא רק לגבי ילדים, הנתון הזה של שני שליש לשליש מופיע בכל, מופיע בחדשות, מופיע בפרסומות, איכשהו זה הפך לנתון אוניברסלי בדימויי נשים וגברים בכל סוגי המדיה, ברמה כזאת או אחרת בכל המדינות, ויש לנו גם נתונים מאוד ככה מהימנים ממחקר מאוד גדול בינלאומי, שזה הנתון. וכמובן ביקורת על דימוי מגדר אצל ילדים, לא רק בהקשר המספרי, אלא בהקשר של תכונות האופי המיוחסות לבנים ולבנות, בהתאם למה שאנחנו מכירים לגבי נשים. זאת אומרת, כל מי שחקר משהו לגבי נשים וגברים יכול בקלות ליישם ולראות את זה קיים גם לגבי ילדים וילדות. האקטיביזם אצל הבנים, תסתכלו בצד ימין שמאל שלכם, כן, דימויי הגברים הם, הם אקטיביים, כמו בין אם זה לא זורק הפוקימון או הבדמן, תמיד יש אקטיביות אצל הבנות, זה הרומנטיקה כמובן, וההופעה ההיפרסקסואלית, כולל תוכניות לילדים מאוד צעירים בגילי הגן. יש הרבה מאוד עיון היום על, על דימויים היפרסקסואליים בתקשורת לילדים, בין השאר במדדים, אין לנו זמן כרגע להיכנס לזה, בין מדדים של, של אורך רגליים, גודל החזה, יחס כתפיים, מותניים, ירחיים, שיער ארוך, בלונדיני וכן הלאה וכן הלאה. אצל בנות שהולכות ונהיות רזות יותר וסקסיות יותר, ובנים שהולכים ונהיים לא שמנים, אלא שריריים יותר. אצל המגמה ההיסטורית היא, ויש נתונים על זה מאוד מובהקים, שדמויות הבנות באנימציה לבנות הופכות להיות דקות ורזות וארוכות יותר, הבנים הופכים להיות שריריים וחזקים יותר. כלומר, אנחנו הולכים ומעלימים ומוחקים את הבנות מהמרחב הציבורי, והולכים ומוסיפים אלמנטים של כוח ושרירים להגדרת הגבריות, שזו שאלה מאוד מעניינת שיש עליה הרבה כתיבה וכו'. אז זה היה הרקע למחקר, והנקודת הממוצא שלי הייתה שנמאס לי כבר לדבר על זה, וכבר הגעתי לסיטואציה שהיא מדברת על זה שנים, ומגיעה לקהלים שאומרים, את יודעת מה, את צודקת, זה באמת איום ונורא, אז תגידי מה צריך לעשות. ואז הייתי נתקעת, בגלל שזה אחת הביקורות שלי לחשיבה פמיניסטית, אנחנו נהדרות בלהגיד מה לא בסדר, כששואלים אותנו אז מה צריך לעשות בשביל לשנות את זה, אנחנו קצת נתקעות. ולא הייתה לי תשובה, ולא ידעתי מה צריך לעשות עם זה, באמת, אמרתי רגע, כי ברור שאני לא רוצה עכשיו שכל דימויי הבנות יהיו כאלה בול, בנות אגרסיביות שמטפסות על עצים עם אוברולים ולא אכפת להם איך הן נראות והן גסות והן אגרסיביות, וכל הבנים יושבים מערערים על הרגשות שלהם ובוכים, כן? זה לא הכוונה, הכוונה היא לא להחליף סטריאוטיפים בסטריאוטיפים אחרים. אז מה אני רוצה? מה היא דמות ראויה לרול מודל לבת באנימציה ולבן באנימציה? מה אני רוצה? ולא הייתה לי תשובה. ואז אמרתי, אוקיי, אני חייבת למצוא תשובה. חיפשתי בספרות, לא מצאתי תשובה, כי הספרות לא נותנת תשובה על זה. אז אמרתי, אוקיי, מי יכול לתת לי תשובה? אני נראיין אולי מפיקים שיוצרים תוכניות איכותיות לילדים, כי הם צריכים להתמודד עם השאלות האלה כל יום. הם צריכים לשאול את עצמם, אוקיי, אז איזה שחקנית אני בוחרת או בוחר, איזה דמות אנימציה אני מצייר, איך להלביש אותה, איזה תפקיד לתת לה, איזה טקסט לתת לה לספר, איזה סיפור. הם צריכים לקבל החלטות שיוצרות את הסיפורים האלה. אמרתי, אני אשאל כאלה שעושים עבודה טובה. ואני אקבל מהם רעיונות, אני אראיין איזה 5-6, אקבל קצת רעיונות, שבהרצאה הבאה יהיה לי משהו להגיד אינטליגנטי. התחלתי לראיין, ולא יכולתי להפסיק, ומה שקרה, טוב, זה דיברנו על זה, מה שקרה זה שגמרתי, עצרתי בסוף, כי די, מספיק, פיטר נמאס לו מהנסיעות שלי, הראיינתי 135 מפיקים מ-65 מדינות בעולם, בהרבה מאוד אירועים, שהייתי באירועים של כנסים שבהם היו הרבה מפיקים כאלה, וגם כל מקום שנסעתי לכנס כזה או אחר, הייתי מחפשת מפיקים ומראיינת, וזה מה שיצא, ומזה יצא הספר, ולקחתי, זה כולם היו מפיקים של תוכניות שמוגדרות כאיכותיות לילדים. גם מתוך הטלוויזיה המסחרית, נגיד ניקולודיון בארצות הברית וכולי, בחרתי מפיקים שעסקו בהפקת תוכניות שנחשבו כיצירתיות, כאחרות, כרגישות לסוגיות של תרבות ומגדר, ומה ש... אוקיי. מה שהספר מכיל כרגע, זה כמו שאתם רואים, זה הפרקים של הספר,
אבל הדבר בעיניי החשוב ביותר, שגייסתי את כל הידע ברעיונות האלה, לנסות לראות מה בעצם הם אומרים לי. זאת אומרת, התפקיד שלי היה להיות מין כלי כזה, לאבד בעין את הדברים שאומרים לי, לאיזשהם עקרונות. מה יכולתי ללמוד מהם, העקרונות שמובילים אותם, גם אם הם לא מסוגלים לנסח את העקרונות, או לא תרחו לנסח את העקרונות, הם עובדים. עם אינטואיציות, עם מחשבות וכו' וכו', אבל ניסיתי לנסח עבורם את העקרונות שלהם. זאת אומרת, מה אומרים לי 135 מפיקים? מה אתם מנסים לגמור? שכדאי לגמור עוד מעט. בסדר, שאני אתחיל לסיים, בסדר. אז אכן אעשה זאת, אני ממושמעת. אז מה הם אומרים לי ומה אני יכולה ללמוד מהם? ולנסח את זה כדי שאחרים יוכלו לעזר במה שאומרים, וניסחתי 8 עקרונות ש... שמונה עקרונות שפרט אותם כאן, וכמובן אין לנו זמן לפרט אותם, אבל אתם מוזמנים לקרוא אם מעניין אתכם. ששום, הרעיון מאחורי זה לצורך הרצאה שלי היום, היא להגיד, עשיתי מחקר שהוא מחקר פעולה, זאת אומרת שהוא בא לשנות משהו, הוא בא לארגן ידע איכותי שקיים כבר, להביא אותו בצורה ברורה ומאורגנת, שמישהו אחר, שמפיק, וזה אחת המחמאות גדולות שקיבלתי, שאמרו לי מפיקים, אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים את הספר, מסתכלים על 8 עקרונות כמו צ'קליסט, אומרים, אוקיי, בדקתי שיש שוויון בבנים ובנות, בדקתי שיש ייצוגיות תרבותית, בדקתי שהדמויות הן מורכבות ולא סטריאוטיפית, בדקתי שיש דמיון בין בנים ובנות במקום שוני, בדקתי שיש אחדות בפעילות שלהם, בדקתי שיש משפחה מסביב שתומכת והם לא בנפרד, בדקתי שהדמויות הן אותנטיות, שהן לא משהו כזה הוליוודי שלא שייך לכלום, בדקתי שלילדים יש קול, זאת אומרת, הם בודקים את זה כמו צ'קליסט, אמר לי אחד המפיקים, ואומרים, אוקיי, האם עשיתי, האם עבדתי לפי העקרונות האלה, האם התוכנית שלי מייצגת לפחות חלק מהעקרונות שלי. אז זו דוגמה בעיניי, שוב, לתרומה פמיניסטית למחקר טלוויזיה וילדים, שיש לו השלכות של עשייה בשטח. הדבר השני, עקיבא הזכיר את יוניסף, אז זה משהו שהוא ממש טרי, יצא ממש עכשיו, אני מאוד מאוד גאה בו, זה היה מחקר עם יוניסף, עם שותפה, ברברה קלוקי, שהיא שנים עוסקת בסדנאות, איך נגדיר את זה? היא עוסקת בסדנאות לפיתוח תקשורת לילדים באוכלוסיות במצוקה. וכשאני מדברת על אוכלוסיות במצוקה, אני מדברת על אוכלוסיות אחרי צונאמי, ואחרי רעידת אדמה, ואחרי מלחמה, וב-HIV/AIDS, וכו' וכו'. אוכלוסיות באמת במצבים קשים, שהיא מגיעה לעשות סדנאות, ללמד אותם איך ליצור תקשורת, לצורך התמודדות עם הילדים, פשוט להישרדות, להתגברות על הקשיים האמוציונליים הקשים ועל הטראומות שהם עוברים, התמודדות עם השאלות החברתיות הקשות שלהם, הכנה שלהם למצבי חירום וכן הלאה וכן הלאה. וניסינו לארגן את העבודה המקצועית שלה עם סקירה של מאות של מוצרי תקשורת שונים, החל מתקשורת הכי מסורתית, סיפורי עם ופוסטרים תיאטרון בובות עם אצבעות, וספרים קטנים, ועד לאנימציות ולתוכניות טלוויזיה, זאת אומרת, כל סוגי התקשורת שיש לילדים, שמיועדים לעזור לילדים במצוקה, ופיתחנו איזשהו מודל, והמודל הזה יצא בספר, אבל מה שיותר חשוב, שהוא יצא באתר של יוניסף, תיכנסו ליוניסף, תראו, אתר שהוא חופשי חינם, קיבלנו ממאות, לא מאות, אבל עשרות אנשים, קופירייט, להשתמש, להעלות את המוצרים שלהם על אינטרנט, זה הכל נמצא, זאת אומרת שיושב לו מפיק טלוויזיה שאין לו גרוש על הנשמה, ממש גרוש על הנשמה, אבל רוצה לעשות משהו לילדים בבוטן, הוא יכול להיכנס ולראות דוגמאות של מדינות אחרות שהתמודדו עם שאלה כמוהו של איך מתמודדים ילדים אחרי רעידת אדמה ועם פחד של בית נופל להם על הראש. מה עושים? איזה סיפור אני יכול לספר להם שיקל עליהם קצת על הטראומה? אז יש אתר שאפשר להיכנס אליו, יש 4 עקרונות, יש דוגמאות, הכל לפי גילאים שונים, אז יש פה הרבה מאוד חומרים ויזואליים, שטוב, זו דוגמה לספר לילדים, לתינוקות שפחדו להיכנס למים אחרי הצונאמי. פשוט אי אפשר לעשות להם מבט, הם פחדו ממים. הספר שעוסק איתם באיך להתמודד, איך לעשות דיסנטיזציה של פחד ממים. באינדונזיה פשוט, בתקופה של שפעת העופות, ללמד אותם לרחוץ ידיים. אבל ללמד אותם לרחוץ ידיים באופן הוליסטי. זאת אומרת, קודם כל, יש פה המון אלמנטים, אני לא אפרט יותר כי זמננו קצר. אז זו בדיוק הנקודה, שיש פה כמה, מה שאתם אומרים זה פוסטר מאינדונזיה שמלמד ילדים לרחוץ ידיים, אבל קודם כל מה שהפוסטר בחר, הוא בחר לשים את הילדה כרול מודל, שזה היה שוק, ילדה רק זה, זאת אומרת, כבר באופן עקיף, בלי קשר לרחיצת ידיים, שמתי ילדה בתור רול מודל, בתור דוגמה ומופת, וילדה מחייכת, ילדה גאה, ילדה שכולם צריכים ללמוד ממנה, ילדה בתפקיד מוביל, זה כבר התמודדות עם שאלה מגדרית דרך רחיצת ידיים.
עכשיו, מלמדים אותם באמצעות שיר, שהם לומדים את השיר, הם עושים את תנועות הידיים עם השיר, הם לומדים לספור, כי צריך לספור כמה פעמים אתה משפשף כל אצבע, הם לומדים דברים כמו קדימה, אחורה, למעלה, למטה, ממש. ללמד את המושגי יסוד של למעלה, למטה, קדימה, אחורה, ספירת אצבעות, כל זה עם מוזיקה, ולשים ילדה בתור דוגמה. מדעיה פה דוגמה לראייה הוליסטית של התפתחות הילד, שהיא לא רק טכנית, תלמד לחוץ ידיים. תלמד לחוץ ידיים, גם תלמד לשיר, ותלמד מושגים של מרחב וכו'. זו דוגמה מרתקת של התמודדות עם ילדים קטנים עם אבל, אחת הבעיות בדרום אפריקה היום זה כמובן מוות מאיידס והמון ילדים יתומים. זה סיפור שמתמודד עם ילד וילדה שמתומים מאימא שמתה מאיידס, ומתמודדים עם המוות בצורה כנה וישירה, שאימא מתה מאיידס ואיך כל הסביבה תומכת, ונכון אימא מתה ואנחנו עצובים, אבל איך אנחנו מתמודדים עם זה וכולי וכולי, וזה ממשיך וממשיך. הנקודה המרכזית, שוב, תרומה פמיניסטית למחקר, תקשורת וילדים, שיש בו, יש בו פוטנציאל לתיקון עולם, אם תרצו, ביטוי שאני אוהבת להשתמש בו. הוא מגשר בלימודי תרבות, שאחת הביקורות הקשות עליהם זה שהם מאוד מאוד יפים, אבל הם לא מעשיים. זאת אומרת, אחת הביקורות שיש לנו היום על לימודי תרבות, שאנחנו עושים הרבה ביקורת על החברה, ובעצם אנחנו לא משתמשים ביד הזה לשינוי חברתי, אז יש פה דוגמה לגישור בין הדברים, גישור בין האקדמיה ובין תעשיית התקשורת, שזה אחד התחומים הקשים לנו, שיש חוסר הידברות מאוד גדול בין שני התחומים, וכמובן, תמונה שנורא אוהבת, זה מהמסע המלח של גנדי, של הילדים כמובילים שינוי חברתי, ואני חושבת שאחד הביטויים שאנחנו אוהבים להשתמש בו, שהילדים, להשקיע בילדים כאזרחי המחר, אז נכון, אבל ילדים הם לא רק אזרחי המחר, הם גם הילדים של היום, כלומר, הכוח של ילדים להוביל שינוי גם היום, לא רק שהם יהיו מחר אזרחי המחר. כל זה בעיניי כתוצרים של השילוב של החשיבה הפמיניסטית שהבאתי לתחום תקשורת וילדים, מבחינתי היה שווה את המאמץ. אז תודה רבה לכולם.